אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. אותו בשם פלמינגו זוטר קטן שאוכל את אותם מצות. יותר בתוך המים אנחנו יכולים לראות גוש של פלמינגו לבנים. זה מין אחר של פלמינגו שנקרא בשם פלמינגו בכיר, גדול יותר, שהוא אינו אוכל את העצות באופן ישיר, הוא אוכל סרטנית. נו חבר'ה, תראו מה זה. תראו את הליכה שלהם על המים הזה יופי. כמה זה יפה. איך הם רצים על המים? משהו. כמו שהיינו זורקים אבנים. ואז אחרי 3 חודשים בערך, הן הולכות למספרה, מוציאות את הכל ועושות תסרוקת חדשה. בערך כל 3 חודשים. זה על הראש שלהם וככה משלמות. לא חופפים. אין שמפוים בחנויות. שמפו זה רק לנו. אין שמפו לך. לפני צהריים טוב, לפני צהריים טוב, מה נעשה? אולי נלך לבקר קישורים המלאים, חבר שלנו אדון גלוט שוקו גלוט, אחר. ופה ושם זברות, פילים. מתחיל לרוץ כולם. זה סיבה. אני אפסיק לעשות. לא צריך. צהריים בשמש חם, אני עייף, אומר אדון שוקו, אני רעב, אומר אדון שוקו, אני צמא, אומר אדון שוקו. שלושה אדונים שוקולדים צועדים למסעדה, 3 אדונים יושבים סועדים סלט ומרק ופלפל ממולה, וכבר לא ילכו לבקר חבר שלהם אדון שוקו אחר. שוקו, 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 אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. הוא מצחצח נעליו, הלך את דקחיה, בוקר רוח קלה והנה בית ירוק, דלת אדומה, קלינג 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 בפעמון. אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. הוא מצחצח נעליו, מסרק שערו והולך עם מקל ומגבר. בוקר רוח קלה והנה בית ירוק, דלת אדומה, גלינג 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 בפעמון. בוקר טוב אדון שוקו, בוקר טוב אדון שוקו, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו אדון שוקו אחר. שוקו, שוקו, שני אדונים שוקולדים ברחובות צועדים, הולכים זה עם זה מדברים. בוקר רוח קלה והנה בית צהוב, דלת ירוקה, קלינג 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 בפעמון. לפני צהריים טוב, לפני צהריים טוב, מה נעשה?
את הבנות הצעירות, עושות להם העיניים לצעירות. אפשר להשקות אותם דרך החור הזה. תודה. הסכין הם שמים. זה המבער שלו. חבר'ה, את הסכין הם שמים רק בתור משטח קשה. כן. זה לא יצליח. מי אמר שזה לא יצליח? עננו. הנה בריחה. הנה בבקשה, תורת עשן. יש לו שעון מודרני. בבקשה. יש, הנה יש. עכשיו שימו לב שהם לוקחים גללים של חמור, גללים של פרה הם רטובים מדי. האידיאלי זה גללים של פיל. אם עבר פה פיל באזור הם אוספים את הגללים של הפיל, אבל גם של חמור מיובשים זה מספיק טוב. עכשיו הוא מחכה, תראו, זמן מהטבע. הוא יכול או לנשוף או לחכות שהרוח תלבה את הגללים הללו. מה היה הצינור הזה שהוא עשה? זה עץ. זה עץ בעץ. חיכוך. לא יותר פשוט אבן באבן? יש להם פה המון אבני גרנית. מה רע לך בזה? זה היה בדיוק 3 דקות. כמה יותר פשוט יכול להיות. זה בקלי קלות, למה אנחנו צריכים להתאמץ עם דפורים? למה אנחנו צריכים עם דפורים? עץ ועץ. חדווה, אפשר לפתוח את הגז בבית, למה לך עם גז? אמרתי, זה די פשוט, הלך לו מהר. חבר'ה, אם זה נראה לכם כל כך פשוט, אז אני יכולה להגיד לכם ששנים שאלו אותי למה אני לא מתחתנת. והתשובה שעניתי זה התשובה הנכונה, שבישראל החזקתי את המקלות האלה וכל גבר שרצה אמרתי לו קודם תראה לי שאתה יודע להדליק עץ, ואז אני אתחתן איתך. תני לי את זה, אני יכולה לקחת סיפור. כן, בבקשה, הנה יש גם זה מקלות מיוחדות מאיזה עץ מיוחד. זה עץ קשה שמחכך בעץ רך. עץ קשה עם עץ רך. רואים? שוקו, שוקו. בשמש חם, אני עייף, אומר אדון שוקו, אני רעב, אומר אדון שוקו, אני צמא, אומר אדון שוקו.